יש מחקר שנעשה על ידי רוברט ברנר. המחקר הזה התפרסם בספר, ספר שנקרא, מי שרוצה, האמונה והספקות של ניצולי השואה. הוא התפרסם ב-1980. הספר הזה הוא בעצם סיכום של מחקר שנעשה על השאלה הגדולה של כמה מתוך היהודים שעברו את השואה, כמה מהם עזבו את הדת, וכמה מהם, שימו לב, מתברר שזה אולי לא היה צפוי, יש גם כאלה שהיו לא דתיים, ומה שנקרא היום חזרו בתשובה, דווקא מתוך התופת הזה של השואה, לאחר שהם ניצלו, הם פשוט הפכו לאנשים דתיים. ואני חושב שכולנו מבינים שיש פה איזה משהו ש... רגע, איך זה יכול להיות? אני יכול להבין שאדם שחווה את השואה אומר, די, תעזבו אותי מהכל, ואני חלילה לא מזלזל, חד משמעית לא מזלזל, אבל אני יכול להבין שאדם שחווה את השואה, אז הוא אומר, רגע, איפה היה אלוקים? הוא נשאר בלי תשובה, ואז הוא אומר, אז אני עוזב את הכל. אז יש פה איזשהו, בוא נקרא לזה, משהו ש, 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 שאפשר לצפות לו ברמה מסוימת, שיהיו אנשים כאלה. מתברר מתוך המחקר הזה, שאומנם יש אנשים כאלה, אבל הם מיעוט, הם מיעוט של מיעוט של מיעוט. שימו לב, שזה דבר שבפני עצמו מצריך אותנו למחשבה, מה קורה פה. אבל הדבר שעוד יותר מצריך למחשבה, שימו לב, מתוך 100% אנשים ששינו את דרכם, זאת אומרת, מדתי ללא דתי, או מלא דתי לדתי, יש אחד מתוך 4 מתוך האנשים הללו, הפך מחילוני לדתי, דווקא בעקבות כל הזוועות שהוא חווה. אתם יכולים להבין את זה? הרי פה יש איזשהו משהו שזה לא הגיוני. לא היינו מצפים לדבר הזה. זה באמת משהו שהוא מוזר. אני רוצה להקריא לכם איזשהו תיאור שמביא אותו רוברט ברנר בספר. הוא מצטט ניצול שואה שבדיוק עשה את הדרך הזו שלפני השואה היה מה שנקרא לא מאמין, יהודי שאינו דתי, אינו שומר תורה ומצוות, ולאחר השואה הוא שינה את הדרך שלו והפך ליהודי מאמין. אני רוצה לקרוא את התיאור של אותו יהודי שהוא מסביר מה... את המבט שלו, הוא נותן את המבט שלו על התופעה הזו, ואני חושב שאנחנו יכולים ללמוד מזה הרבה, ושימו לב, בסוף בסוף אני מכוון למה אנחנו יכולים לקחת מזה לחיים שלנו כדי לבנות, ואני מדבר פה גם עם אנשים מתמודדים עם קשיים מטורפים, אנשים מתמודדים עם פוסט טראומה, עם חרדות, עם דיכאונות, עם חלילה מחלות, אני לא, אוקיי, זה לא נגמר, עדיין, אנחנו כמובן שאם יש משהו ללמוד דווקא מהאנשים שעברו את הדבר הכי מטורף בעולם, שנקרא שואה, הדבר הכי מטורף בעולם זה איוב בהתגלמותו, אפילו יותר מטורף מאיוב בהתגלמותו, ומשם אני רוצה לראות מה אנחנו יכולים פשוט ללמוד מהאנשים הגדולים האלה. הרי אנחנו, עם כל הכבוד לנו, אף אחד עדיין לא חווה את מה שהם חוו. אנחנו צריכים ללמוד ממה שהם חוו, ממה שהם למדו, וזה חשוב שאנחנו נעביר הלאה. הוא אומר כך, אותו ניצול שואה. אותו ניצול שואה הוא מורה מתל אביב. שוב, אנחנו הולכים קצת עשרות שנים אחורה, התיאור הזה, ההסבר, הניתוח הזה של אותו ניצול שואה. מי שרוצה לראות את זה יותר, אז כמו שאמרתי, ספר של רוברט ברנר, הספר נקרא האמונה והספקות של ניצולי השואה, הוא נכתב במקורו באנגלית, והוא מתאר כך, אותו יהודי. הוא אומר, אני ועוד מספר ניצולים שאני מכיר, הפכנו לשומרי תורה וליהודים דתיים טובים בגלל השואה. ונראה שזה מרשים מאוד. היה צפוי מראש שיהודים דתיים יעזבו את הדת, ואינני מאשים אותם על כך. מספרם חשוב, כמובן, אך לגבי הרבה יותר חשוב ומדהים הוא אלו שהפכו לדתיים,
גם אם מספרם קטן יותר. כי יש פה משהו שהוא לא הגיוני, תראו איך הוא מנתח את זה כל כך יפה. יש פה משהו מאוד עמוק. הוא אומר, למשל, אם פסנתרן קונצרטים עובר ניסיון טראומטי, הגורם לו לעזוב את הפסנתר ולהיות ככל האדם. אוקיי, בן אדם, הוא פסנתרן צמרת, עובר איזשהו טראומה שגורמת לו לעזוב את, את הנגינה בפסנתר, ומשנה את החיים שלו בנקודה הזו. אז אנחנו יכולים להבין, יש בזה היגיון, זה דברים שקורים, דברים שקורים יום-יום. אוקיי, הבן אדם עבר טראומה, הוא לא יכול להמשיך את, את הדברים הללו, זה נותן לו תזכורות לטראומה שהוא חווה וכן הלאה. אין בכך שום דבר מפתיע. זה קורה כל הזמן, אומר היהודי הזה. אבל כשאדם מן הרחוב, שימו לב, עובר ניסיון טראומטי, ומרגיש צורך לבטא את רגשותיו על ידי מעשה קיצוני כלשהו, הוא אינו מחליט פתאום להפוך לפסנתרן. אוקיי, תארו לעצמכם איזשהו אדם חווה טראומה מטורפת, בעקבות הטראומה הוא הופך להיות פסנתרן. למה דווקא פסנתרן? הוא יכול ללכת בכיוונים רבים ולהביע את רגשותיו בדרכים רבות ושונות. למה דווקא פסנתרן? אוקיי? ואם זה קרה לאחד, שתיים, שלוש, אבל לא להרבה. אומר אותו יהודי שחווה את מה שאנחנו מדברים כעת, אומר ביחס ליהודים שומרי תורה, שחייהם קשורים במצוות כמו הפסנתרן בפסנתרו, שהיה במצב טראומטי קיצוני, ייתכן בהחלט שיעזבו את כל המערכת של תורה ומצוות. זה הגיוני שאדם שעבר את השואה, כאילו היינו, לצערנו, מצפים שיהיו כאלה אנשים שיעזבו את הדת. יש פה איזשהו הקשר מסוים, אוקיי? אבל, יחד עם זאת, אבל לגבי היהודי הלא דתי, העובר ניסיון דומה שהוא עובר את השואה, אין כל סיבה הגיונית לצפות שיהפוך לדתי. באותה מידה הוא יכול להפוך לאיש פוליטי, סוציאליסט למשל, הומניסט, אנרכיסט, צמחוני, מה שתרצו. או אם תגובתו חייבת להיות דתית אפילו, תגידו, לא, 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 זה חייב ללכת לכיוון דתי. אבל ליהודי מאמין. הוא יכול להפוך ליהודי מאמין, אך לא בהכרח גם לשומר מצוות. הוא חווה את הסתירה משם. הוא אפילו יכול להמיר את הדת שלו ולהיות נוצרי. הרי הוא חווה את הסתירה ביהדות. איך ייתכן שהוא הופך דווקא ליהודי שומר תורה ומצוות? אמנם זה אחד מתוך ארבע ששינו את אורחות חייהם, אבל זה הרבה. זה כמות שמצריכה מחשבה.